אנחנו נמצאים בשבוע של פרשת בעלותך. אהרון הכהן מצווה להדליק את המנורה. הדלקת המנורה זה לכאורה פעולה פשוטה. אין פה יותר מדי מעשה אומן. ואף על פי כן, כתוב שהקדוש ברוך הוא שיבח את אהרון, מגיד שבחו, שהוא לא שינה, עשה בדיוק מה שאמרו לו. ומה החידוש בזה? משום שלעמוד בבית המקדש ולהדליק מנורה שאתה יודע שבשעה שאתה מדליק אותה, האור הזה שאתה מדליק משפיע על כל כך הרבה יהודים מסביב, עם כל כך הרבה עוצמות רוחניות מסביב, ולא סתם שאתה יודע את זה, אלא אתה אפילו מרגיש את זה, זה שבח גדול. מגיע לאהרון הכהן יישר כוח, שאתה לא שינית ממה שאמרו לך. והייתי אומר שהנקודה הזאת היא שאהרון הכהן היה צריך להתלבש כאילו בבגדים רוחניים של בן אדם פשוט. כשאתה בן אדם גדול ובן אדם שאתה יודע הרבה ואתה מרגיש ואתה מבין איזה פעולה עצומה אתה עושה, אז אתה יכול להיות בתנועה של רעדה, של פחד, של תחושה של מי יודע מה סכנה או פעולה או אור אתה מוריד שפע לעולם. אבל כאשר אתה רוצה לא לזוז, לא לנוע, אתה צריך כאילו לשים את כל האורות שלך ואת כל התחושות שלך בצד. אתה צריך להפוך להיות כאילו בן אדם פשוט, כאילו בן אדם שלא רואה כלום, שלא שומע כלום, שלא מרגיש כלום. ובשביל בן אדם גדול להפוך להיות בן אדם פשוט, כאילו לעשות את עצמו כאילו בן אדם פשוט, זו גדולה מאוד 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 מיוחדת. הנושא של השיחה שלנו היום זה הנושא של הפשיטות. יש לפעמים אור גדול שנמצא דווקא במצב פשוט, במצב לא מורכב, במצב לא מיוחד. הבעל שם טוב, כל תורת החסידות בנויה על זה שהבעל שם טוב לימד את המיוחד שיש ביהודי פשוט. וכשאנחנו אומרים יהודי פשוט, זה יכול להיות יהודי שאפילו לא יודע לקרוא ולא יודע לכתוב, והידע שלו בתורה היה מועט מאוד, אם בכלל. ואף על פי כן הבעל שם טוב לקח אנשים שהם גדולים וגאונים ומיוחדים ואמר, יש לכם מה ללמוד ממנו. מה יש להם ללמוד ממנו? זה הנקודה שאנחנו מדברים עליה עכשיו, נקודת הפשיטות. מתברר שישנם בעולם דברים שהם יותר פשוטים, אבל השורש הרוחני שלהם מאוד מאוד גבוה. וניתן דוגמה. הגמרא מספרת שלפני שרבא, אחד מהמוראים הגדולים, היה מלמד שיעור לתלמידים שלו, אז היה אומר בתחילת השיעור בדיחה. הוא היה מתחיל עם בדיחה. והתלמידים היו צוחקים, ואחרי שהם היו צוחקים, אז היה מתחיל את השיעור. עכשיו, כולנו מבינים שהשיעור היה יותר חשוב מהבדיחה. ואף על פי כן, אנחנו רואים שהבדיחה באה לפני השיעור, כאילו היא יותר חשובה. ולא רק זה, שהיא פתחה את המוח לבני האדם, לתלמידים שישבו בשיעור. זה מלמד שלפעמים ישנו דבר שהוא פשוט, כמו בדיחה ביחס לשיעור בגמרא, בוודאי שהבדיחה היא כלום לעומת השיעור. אבל יכול להיות דבר שהוא פשוט, אבל הוא יש לו איזשהו כוח, הוא כמו מפתח שפותח איזשהו דבר רוחני עם עוצמה. וזה איזשהו מסר חשוב שכולנו צריכים לקחת אותו בחשבון. יש לפעמים לידינו דברים שהם פשוטים ויש להם שורשים מאוד מאוד גבוהים, ואנחנו בשום פנים ואופן לא מוכנים לוותר על אותה הזכות, אותה פתיחה,
אותו מפתח שהדבר הגדול יכול להשפיע. מספרים על איזשהו יהודי שהוא עמד בשוק והחזיק ציפור קטנה בכלוב, ציפור קטנה כמו טוקי כזה קטן, ושאלו אותו כמה, מה אתה עושה, מה אתה מוכר אותו? אז הוא אומר כן, כמה אתה מוכר? 5 רובל. זה היה סכום גדול. אז ניגש אליו איזשהו אחד ואמר לו, 5 רובל? אין בשר בכלל, אין, בעוף הזה אין כלום, מה יש פה לאכול? אז הוא אמר, זה ציפור מיוחדת, זה לא בשביל אכילה, זה ציפור שיודעת לדבר, בגלל זה היא עולה הרבה כסף. למחרת, הבחור הזה ששאל אותו, אמר, אני גם אעשה כסף. לקח תרנגול אודו, 10 קילו, זה לא התרנגול הכי גדול, יש תרנגולות אודו 24 קילו גם כן. לקח תרנגול אודו, 10 קילו, עמד בשוק, שאלו אותו כמה עולה התרנגול, אמר, 10 רובל עולה. איך יכול להיות? 10 רובל, מה מיוחד בתרנגול הודו הזה? הוא בסך הכל שוקל 10 קילוגרם. אז הוא אמר להם, זה תרנגול הודו מיוחד, הוא חושב. הוא יכול לחשוב. אני לא יודע אם הוא הצליח למכור או לא, אבל אם הוא הצליח, זה רק ראיה שכשאתה לוקח דבר פשוט אתה יכול לעשות ממנו הרבה כסף גם כן. עם קצת מומחיות, אתה יודע, אתה יכול להעביר את המסר שלו באופן הנכון. לענייננו, ביום יום שלנו גם כן, ישנם דברים עמוקים שאנחנו לומדים ושומעים, וישנם דברים שאנחנו קוראים ושומעים, דברים פשוטים כמו סיפורים. אדם, שמתי לב שאנשים אוהבים סיפורים מצד אחד. מצד שני, כשאנשים שומעים סיפורים הם אומרים, מה זה רק סיפור, זה לא, אין פה משהו מיוחד. ששומעים איזשהו דבר עמוק אז מרגישים, למדנו בשיעור משהו עמוק. כששומעים סיפור, סיפור זה כאילו נשמע משהו קליל מאוד. בחסידות מתייחסים לסיפור בצורה מאוד עמוקה. אומרים, הנה תראו שהספר הראשון מחמשת חומשי תורה זה ספר של סיפורים, ספר בראשית מלא סיפורים. ולמה? מכיוון שהקדוש ברוך הוא ידע שאם הוא רוצה לבנות עם, הוא לא יצליח לבנות אותם לא מהמצוות ולא מהחוקים ולא מהמשפטים ולא מהדברים ההגיוניים, אלא רק מסיפורים. אתה רוצה להחדיר לבן אדם איזשהו דבר מאוד מאוד חזק בראש, אתה מעביר לו את זה, מחדיר לו את זה דרך הסיפור, זה משנה מאוד. ואני רוצה לומר לכם, שמספרים על אחד מגדולי ישראל, על החתם סופר, שכשהוא היה בישיבה, מדי פעם היה גונב אפילו זמן ששייך לחשבון של הלימוד של הגמרא, והיה מספר לתלמידים שלו סיפורים. אז שאלו התלמידים, למה אתה עושה את זה? אז הוא אמר להם, שהסיפור יעשה אותם יותר יהודים. זה יכול להיות שהסיפור הוא פחות עמוק מאשר דף גמרא, אבל מצד שני הסיפור יש לו איזשהו, יש לו משהו שהוא חודר לנפש עמוק יותר והוא משפיע על הנפש יותר. אני שמעתי מהרב אשכנזי, מהרב של כפר חב"ד עליו השלום, שכשהוא היה ילד הוא למד בכיתה, אז היה בתל אביב בתלמוד תורה חיידר, וכשלמדו שם התלמידים, היה מורה שעלה מרוסיה. הוא היה בן אדם טוב, מאוד חסיד, ובעיקר הוא ידע לספר סיפורים, והיה לו הרבה מאוד סיפורים שהוא זכר. אז הוא אומר, היינו יושבים בכיתה, במקום ללמד את החומר של הלימודים, הוא היה מספר סיפורים. עד שההורים עלו על זה, דיברו על זה, ויצא ככה שאמרו לו שיחזור חזרה, יתחיל ללמד. אז הוא כמה ימים ככה עד שירגעו הרוחות הוא לימד, ואחר כך הוא חזרה לספר סיפורים. הוא אומר, במשך השנים אני עקבתי אחרי כל החברים של הקבוצה, אחרי כל החברים של הכיתה, והתברר שהכיתה שלו כולם נשארו יהודים יראים ושלמים דתיים. כל האחרים שלא למדו אצלו, היה תקופה אז קשה, היה ככה
קצת שחרור, התפרקות, והרבה עזבו, אבל בכיתה שלו כולם נשארו. מה מתברר? שהסיפור יש לו איזושהי עוצמה. אז בחסידות אומרים ככה, הכוח הגלוי של הסיפור הוא נמוך. הגלוי. אבל העומק הפנימי שלו, השורש שלו, הוא גבוה. אותו דבר אומרים בחסידות ביחס לבדיחה. השורש החיצוני של הבדיחה הוא נמוך. הבדיחה, שטויות, חכנו והמשכנו הלאה. השורש הפנימי של הבדיחה הוא עמוק. דווקא בגלל שהיא עמוקה יותר, היא יכולה לרדת יותר, יותר, יותר למטה, היא יותר חודרת לחלקים היותר עדינים של הנפש, והיא משנה יותר. לכן, הרבה פעמים, זה רק דוגמה, הדברים הפשוטים הם הדברים שנכנסים, מחלחלים, בעומק גדול יותר. באחת השנים, הרבי הרייץ, החותן של הרבי, הוא יירח אצלו בחג השבועות את החתן ואת הבת שלו. זה הרבי שלנו והבת שלו. ובאותו חג שבועות הוא סיפר להם סיפור. הסיפור הזה מופיע בעולם היהודי בווריאציות שונות, ואולי הוא באמת היה אצל כמה אנשים. הוא סיפר להם סיפור על איזה אדם פשוט, מאוד פשוט, לא רב ולא ידען ולא כלום. ובימים ההם היה הסדר שכשבן אדם רוצה לברך ארבע מינים בחג הסוכות, אז הוא היה הולך לבית הכנסת, היה אתרוג אחד, לולב אחד לכולם, כל הציבור היה מברך על אתרוג אחד, בכל העיר היה אתרוג אחד בבית הכנסת, מי שהיה רוצה היה מגיע לשם. היהודי הזה לא כל כך התאים לו, הוא רצה שיהיה לו מי שלו, אבל כדי שיהיה לך מי שלך, אתה היית צריך להשקיע און עתק, במות כסף. הוא החליט שהוא עושה את זה, אבל בשביל לעשות את זה, היה צריך להיות מאורגן מתחילת שנה, לשים כל חודש כמה מטבעות בצד, בפינה. כשהגיע חודש אלול, היה לו את האפשרות לקנות את האתרוג, את ארבעת המינים. והוא קנה אותם, והוא הביא אותם הביתה. וזה מאוד עצבן את אשתו. כי אתה לקחת ושמת כסף בצד, במקום, אני יודע, לקנות לי איזה סמלה, או איזשהו תכשיט, או לקנות אוכל לילדים, או אני לא יודע, היה לה את הטענות שלה, שאני מסתבר שהיו מספיק צודקות וגיוניות. אבל הוא רצה שיהיה לו אתרוג לבד. אז היא לקחה את האתרוג שלו והיא פסלה לו אותו, היא זרקה לו אותו, היא נשכה לו את הפיתם, היא פסלה לו את האתרוג. וסיפר הרבי הרייץ שהוא לא פצה פה, הוא לא אמר אף מילה. עכשיו, כשהחתן שלו, כשהרבי שלנו סיפר את הסיפור הזה, הוא הסביר את הסיפור. הוא אמר שהבן אדם הזה היו לו שתי תנועות מאוד מנוגדות. מצד אחד, יש לבן אדם תנועה של גדלות. מי אני? אני לא מתאים לי, סליחה על הביטוי, להתלכלך ולעמוד בתור עם כולם כדי לקחת ארבעת המינים. אני מרגיש שאני בן אדם מיוחד. אני מרגיש שמגיע לי יותר. אז הוא הולך ושם כסף בשביל שיהיה לו יותר. הוא רוצה ארבעת מינים פרטיים שלו. זה תחושה של גדלות, זה מצד אחד. אבל מהצד השני, הוא אומר, בוא ברגע שאשתו לקחה את האתרוג ופסלה אותו ונשכה אותו, ובשנייה אחת ירד מכל תנועת הנפס של הגדלות שהייתה לו, והוא יכל להכיל את זה ולקבל את זה, כנראה שלא מגיע לי, כנראה שאני לא ראוי לאתרוג לבד, אני מתאים לי להיות עם כולם, אני לא צריך להיות יוצא מן הכלל. זה היה משהו שהוא בשנייה אחת עבר מצד אחד לצד שני. אתם שמות לב איזה עוצמה, כשאתה כל הזמן חשבת בכיוון מסוים, שנה שלמה, ולא סתם, אלא שמת כסף, כסף זה הנפש של האדם, במשך שנה שלמה אתה מתכונן, ובסוף בשנייה אחת מורידים אותך ממה שרצית, אתה יכול לכעוס, אתה יכול להתעצבן, אתה יכול להיעלב, אתה יכול להיפגע. אני לא אומר שאתה יכול, לא, אתה יכול לשתוק, אולי גם אנחנו היינו שותקים. השאלה איזה מצב רוח היה לנו עם השתיקה הזאת. המיוחד אצל האדם הזה, זה לא היה רק שהוא שתק בחוץ ולא צעק על אשתו, אלא שהוא שתק בפנים. הוא הכיל את זה, הוא קיבל את זה, הוא נכנע לזה, הוא השלים עם זה, ובשנייה אחת.
זה משהו יוצא מן הכלל. כאילו הוא אמר לעצמו, חשבתי שאני משהו מסוים, התברר לי שאני משהו אחר. אומר הרבי, זה כוח מיוחד של אדם פשוט. ככל שאתה יותר פשוט, אתה מצפה פחות. כן, זה עוצמתי. בכלל לא, אבל אני רוצה להגיד, הרבה פעמים, אני אתן לזה איזושהי המחשה. כשאתה מזהה טוב איפה אתה, אתה מזהה טוב איפה העולם, אתה מזהה טוב את הסיטואציה שעומדת מול העיניים שלך, ואתה מתאים את ההנהגה הנכונה, את המחשבה הנכונה למעשה הזה, זה משהו יוצא מן הכלל. זה כאילו מישהו שיש לו המון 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 ניסיון חיים, יש לו המון עבודה עצמית עם עצמו. המיוחד זה שלפעמים דווקא אנשים שהם לא נראים מיוחדים והם לא נראים חכמים, יש להם עוצמות נפש גדולות מאוד, עצומות מאוד, כלים מאוד מאוד רחבים בנפש שלהם להכיל מצבים כאלה. פשיטות. העולם אומר, ויש לזה מקום בתורה, שנמוך רואה נמוך, גבוה רואה גבוה. אז כמו שאומרים, עשיר רואה עשיר, אני רואה אני, גבוה רואה את מי ששייך לקטגוריה שלו. כל אחד עם הבחינה שעומדת מולו באותה העוצמה, באותה הבחינה. מה מיוחד באדם פשוט, לפי ההגדרה שאנחנו לומדים היום? שזה לא משנה מה הוא, אבל הוא רואה מעבר למה שהוא. זאת אומרת, הוא מסוגל לראות מעבר למשקפיים שלו. ואדרבה, לפעמים דווקא בגלל שהאדם הוא נמוך, הוא מסוגל לראות תדרים עדינים שגבוה ועוצמתי לא מסוגל לראות אותם, לא מסוגל להכיל אותם. אני אתן לכם דוגמה מאוד מאוד מוחשית שהייתה בדור שלנו. אתם יודעים שאחד הדברים שמשקיעים בו כל המדינות הכי הרבה כסף זה מודיעין. מודיעין צבאי, לדעת מה קורה אצל האויב. ארצות הברית משקיעה במודיעין כפי הנראה מיליארדים, כדי לדעת מה קורה בסוריה, ודרך אגב, מה קורה פה בארץ, הם מרגלים מה קורה פה גם כן. מה קורה במשאר המדינות? באיראן. מאוד משקיעים בזה. ישב איזשהו אדם, בין 20 ומשהו, בין 20 ל-30, בין גיל 20 לגיל 30, פיתרו אותו מהעבודה שלו. הוא יושב עם המחשב הנייד שלו בבית. היום אנחנו בעידן שלכל האנשים יש כזה טלפון עם מצלמה. הם רואים משהו מעניין, מצלמים ומעלים לרשת. מצלמים ומעלים לרשת. הבן אדם הזה ישב באותה תקופה שהיה, לפני שנתיים, שלוש, מרד גדול בסוריה, עד עכשיו לא רגוע שם, אבל ערי גדול, טבח גדול, ואמריקה לא ידעה איפה היא נמצאת, האם יש לסוריה נשק כימי, האם הם מתכוונים לעשות איתו משהו, הם היו בפחד גדול, והמודיעין שלהם עמד על הרגליים האחוריות בבדיקה עצומה. הבן אדם הזה ישב בבית שלו ובדק תמונות פשוטות שעלו לרשת. וכנראה שהשם חנן אותו בכושר העמקה, וזה לא רק המכה, אלא זה גם לראות פרטים. וזה לא רק לראות פרטים, אלא גם יכולת לנתח מה אתה רואה. אבל התמונות שהוא קיבל היו תמונות פשוטות. והוא התחיל לעלות ל... איך אומרים? יש פייסבוק, יש דף בזה. הוא מתחיל לעלות את הנתונים שהוא רואה. מהר מאוד המודיעין האמריקאי עלה עליו שיש פה בן אדם שרואה דברים שאנחנו לא רואים. הם הזמינו אותו לעבוד אצלהם, והוא הפך להיות איש מודיעין. עכשיו, מה מתברר? הם והמרגלים שלהם, והכלים והטכנולוגים שעמדו לרשותם, עם עלות של מיליונים רבים, לא עלו על הנתונים שהוא הגיש מתמונות פשוטות שעלו ברשת.
לא הגיש. וכן, התמונות שאנשים העלו, לא הוא העלה. רק הוא הסתכל, אומר, תראה, פה אתה רואה את המסעית הזאת נוסעת, אתה רואה את התוכתך, אתה שם לב שיש פה בפינה עוד כזאת, זה סימן שהחומר הזה שהם הביאו זה מהמדינה ההיא. אם זה החומר מהמדינה ההיא, אז לא יכול להיות שהפגז בא מפה, אלא הוא בא רק מפה. אז יש להם רק חומר כזה. הוא עשה ניתוחים כאלה, והוא הגיע למסקנות מאוד מדויקות ומאוד מעניינות. וכשאני קראתי את זה, אמרתי, תראה מה זה. לפעמים דווקא מי שלא יודע את הידע המודיעיני המעולל, ומי שאין לו את כל הכלים המודיעיניים המיוחדים, דווקא הוא מסוגל להצביע עם אצבע ישרה ולהגיד, תראו מה קורה פה, תראה איזה סוד יש פה, תראה איזה עוצמה יש פה. ככל שאתה יותר חכם, ככל שאתה יותר מתוחכם ומפולפל, לפעמים אתה לא רואה דברים. וכשאנחנו מדברים על פשיטות, אנחנו מדברים על איזושהי בחינה מסוימת של נמיכות רוח, שאתה אומר לעצמך, איך אומרים, אם לא יועיל לא יזיק, אין לי מה להפסיד. התנועה של אין לי מה להפסיד, יש לה אור אינסוף גדול מאוד. להוריד שפע, להוריד עוצמה, הרבה מעבר למה שהאדם חושב שיש. זה פשיטות. אנחנו גרים בארץ ישראל, הירדן, יש לו את עבר הירדן המזרחי, יש לו את עבר הירדן המערבי. היו שבטים שקיבלו את החלק שלהם, 9 שבטים, 9.5 שבטים, שזה ארץ ישראל, זה איפה שאנחנו נמצאים, והיו כאלה שקיבלו בעבר הירדן המערבי. סליחה, המזרחי, ארץ ישראל זה המזרחי והם המערבי, כן, תודה. שבט ראובן זה השבט הבכור, זה הראשון. שבט גד זה השבט של הגיבורים מיוחדים. שבט חצי שבט מנשה, שהם היו מיוחדים כל כך שמשה רבינו הכניס אותם, סליחה, משה רבינו, יעקב אבינו הכניס אותם ל-12 השבטים. מנשה הרי הוא בן של יוסף, אבל הוא קיבל להיות חלק מעשרת השבטים. הם היו שבטים מאוד עוצמתיים. הבכור נוטל פי 2 ברוחו, משאר האחים. גד, חזקים. אלה מיוחסים. משאר כל הנכדים של יעקב, לא היה אף אחד שקיבל להיות אחד מ-12 השבטים כמו שהם. הם היו עם המון עוצמות. ואז הם מגיעים עם ההצעה הזאת. משה רבנו, אנחנו רוצים בעבר הירדן, לא רוצים להיכנס לארץ. משה רבנו מיד עיקם את האף. הוא לא אהב את הרעיון הזה. והוא מתחיל להגיד להם. הוא אומר להם, ואומר, אריכות גדולה. אתם לא בסדר, והוא צועק וצועק וצועק. בסוף הם אומרים לו, כבוד משה רבנו, אנחנו לא מתכוונים לא להיכנס ולא לעזור במלחמה, אנחנו נעזור לכולם להילחם, ואחר כך אנחנו נחזור חזרה. אומר משה רבנו, טוב, אם אתם תעשו ככה, אני מוכן. נתן להם את החלק שלהם. מי היו הראשונים שגלו מארץ ישראל? הראשונים, לפני כל החורבנות, לפני שגלו כל השבטים האחרים, את מי לקחו בשבי הראשונים? את 2.5 שבטים הללו, ראובן, גד ורצי שבט מנשה. בנוסף לזה, ארץ ישראל היה בה הרי מקלט. הרי מקלט זה מקום שרוצח נכנס לשם. איפה היו האחוזים הכי גדולים של הרוצחים שהיו הרי מקלט מבחינת האחוזים הכי גבוהים? שם, דווקא שם. גמרא אומרת ששם היו הרבה רוצחים. מתברר שהם הפסידו. מתברר שהם לא הצליחו. הם נשארו שם כי הם רצו הרבה מקנה, מראה למקנה שלהם. ואני שואל, אתם לא ראיתם שמשה רבינו לא אוהב את זה? אתם לא ראיתם את זה על ההתחלה? היה פעם חסיד שעבר לפני הרבי בחלוקת הדולרים, והרבי אומר לו, אתה נוסע לארגנטינה, אני חושב זה היה, או ברזיל. זה בן אדם ישראלי שנוסע לארץ, יש לו כבר כרטיס, עוד שעה יש לו טיסה.
אתה נוסע לארגנטינה, מה הייתם עונים? לא. לא, לא, זה לא בתכנון שלי. לא נוסע לארגנטינה. אם הוא היה משבט ראובן, גד וחצי שבט מנשה, מה הוא היה עונה? לא. שאלת אותי לאן אני נוסע? לאן אני נוסע? אני לא נוסע לארגנטינה. אני לא נוסע לברזיל עכשיו. אבל הוא שמע בשאלה של הרבי משהו אחר. אם הרבי שואל אותך אם אתה נוסע לשם, סימן שהוא רוצה שאני אסע לשם. סימן שהוא חושב שבשבילי זה יהיה תיקון. סימן שהוא חושב שאני צריך לעשות שם משהו. זה לקח לו חצי שנייה לענות, כן. ומה אומר הכן הזה? הכן הזה אומר שהוא שולח את המשפחה שלו לבד, לארץ ישראל, ושהוא מבטל את הכרטיס, ושהוא נוסע לארגנטינה. והוא נסע, והוא פגס שמה, והוא החזיר שמה מישהו בתשובה, וחזר חזר לארץ. תיקון, שליחות. לפעמים כאשר אתה עומד בפני אדם גדול, לפני צדיק, לפני משה רבנו שבדור, או משה רבנו ההיסטורי, לא משנה, והוא בא ואומר לך משהו, אתה צריך להיות מספיק פשוט. פשוט אני מתכוון לא מתוחכם, לא איך שקוראים היום חוכמולוג, לא להכניס את הראש שלך. והוא אומר לך, למה אתם רוצים לגור כאן? עצם זה שהוא שאל, עצם זה שהוא התפלא, עצם זה שזה לא התאים לו, זה לא היה לו במושכל הראשון שלו, זה אומר משהו, זה איש אלוקים, זה אומר משהו, אל תזלזל, יש בזה איזושהי עוצמה. המזכיר של הרבי, הרב בנימין קליין, סיפר לי פעם, אומר, אני נסעתי, הייתי צריך לנסוע לארץ, הוא ישראלי במקורו, והוא היה נוסע בשליחויות כל מיני לארץ, חוזר חזרה, נוסע, חוזר. יום אחד הייתה איזושהי שמחה משפחתית. הוא ירושלמי במקורו, והוא נסע, רצה לנסוע לשמחה. אז הוא, לפני סוף שבוע, הוא הודיע לרבי שהוא מתכוון לנסוע לזה. פעם ראשונה בחיים שלו, הרבי מסתכל עליו, אומר לו, אתה ביקשת רשות מאשתך? קיבלת רשות מאשתך לנסיעה? זה ידוע שבני זוג מחליטים על נסיעה, זה ברור שזה מוסכם. מה, מישהו בורח ממישהו? מה צריך לשאול? הוא שמע את השאלה, על המקום הוא ביטל את הכרטיס. בלי להניד אף. אף פעם לא היה כדבר הזה. מעולם, בעשרות הנסיעות שלי, הרבי אף פעם לא שאל אותי אם קיבלתי רשות מאשתי. אף פעם לא. אבל, טוב. ביום ראשון, הוא היה צריך לנסוע, ביום ראשון הוא מגיע לעבודה. אז הרב מסתכל, אומר לו, בנימין, אתה אמרת שאתה נוסע לארץ ישראל. אומר לו, אבל הרבי שאל אותי אם קיבלתי רשות מאשתי, אז הבנתי שאני לא צריך לנסוע. אז הרבי אמר לו, כן, לזה התכוונתי. לא טוב היה בשבילך הפעם הזו לנסוע. וזה היה מאוד מאוד מיוחד. זה חזר על עצמו בהרבה וריאציות. היו אנשים שידעו לקלוט, כי לא תמיד הרב מותר לו לגלות כל מה שקורה בעולם העליון. אבל הוא רומז. אם אתה חכם, אתה קולט. מה זה אם אתה חכם? אם אתה פשוט, אתה קולט. אם אתה חוכמולוג, אתה לא קולט. אני מכיר אישה שלפני שנים ארוכות היא עמדה להתחתן. והיא שאלה את הרבי, האם, לא באגרות הקודש, היא שאלה אותו, האם הוא נותן ברכה על השידוך הזה. אז איך אומרים, ברוב ככל הפעמים הוא נותן ברכה. השידוך שלה הוא עצר, והוא אמר, כדאי להתייעץ עם רב שמכיר את שניכם. אני מכיר שני סיפורים כאלה. אחת, חזרה לאבא שלה, אבא שלה אמר לה, אנחנו גומרים את הסיפור הזה. מה פתאום הוא שולח אותי לרב? אני שאלתי אותו, מה הוא שולח אותי למישהו אחר? הוא לא יודע. למה הוא צריך לשלוח למישהו אחר? אחת שנייה, הלכה לרב. הרב כנראה לא היה חכם במיוחד, לא היה מנוסה. שאל כמה שאלות, אמר, נראה לי בסדר. היא חיה 5 שנים. של מרור. ומאז 30 או 35 שנה היא עגונה.
הוא לא רוצה לתת לה גט, והיא מופרדת ממנו שנים. אתה, לא כל דבר אפשר לגלות, בבית דין של מעלה לא כל דבר מוכנים לגלות מראש, אבל ממך דורשים להיות פשוט. מה זה פשוט? פשוט. זה מוזר. למה? למה להעלות את העניין הזה? למה? לעצור. אז זו דוגמה, אבל הדוגמה הזאת היא באה אלינו בווריאציות שונות. גם היום, בהמון המון פעמים, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם רמז. רמז אחד, רמז שני, רמז שלישי, או לטוב או למוטב. האדם צריך להיות קשוב, לקלוט, להכין את עצמו, להקשיב לכל פירור אינפורמציה שהקדוש ברוך הוא מעביר לו. הקדוש ברוך הוא מעביר לו אינפורמציה. תקשיב, תאזין, תפנים, ואז תתקדם הלאה, בהתאם. יש ביטוי בעברית שאומרים זריז ונזכר. אם אתה היית בזריזות המתאימה, אתה זריז ונזכר. הצלחת. המהר"ל מפראג מסביר מה זה נקרא זריז ונזכר. מה זה נקרא אדם שעשה את הדברים והוא כמו שצריך. הוא אומר, תתבוננו ביום יום שלכם. איך אתם תדעו אם אתם זריזים או לא? לפי ההגדרה התורנית. לא מדובר פה על אדם שעושה דברים במהירות, לא מדובר פה על אדם שמספיק הרבה, מדובר פה על משהו הרבה יותר עמוק. תעשו דבר שגם מחר, ויש מחר שהוא לאחר זמן, לא בדיוק מחר בלוח, שגם מחר יהיה לו תועלת. תעשו דבר שגם מחר תהיה לו משמעות. הזריז משקיע את הזמן שלו, אומר, יש לי זמן קצוב. אני רוצה שכל פעולה שאני עושה תהיה מוכפלת, משוכפלת לנצח. אני משקיע במקום כזה שיש בו איזושהי תועלת. עכשיו זה רודף אותנו במחשבה, בדיבור ובמעשה. למשל, אנחנו יכולים לשבת ולחשוב. אילו היו לי כנפיים, הייתי יכול לעוף. ולהגיע לכל מקום במהירות. מחשבה כזאת היא, זה מחשבה של זריז או מחשבה של בטלן? מחשבה של בטלן. מה אתה מתקדם עם המחשבה? מחר יהיו לך כנפיים? לא. אז אתה סתם הוזה וחולם. החלומות האלה לא נותנים כלום, זה לא זריזות. יש בן אדם אחר שהוא חושב על דבר ריאלי, דבר שיכול להיות תועלתי, משהו שיכול לקדם את היום, את המחר, את המשפחה, את הקהילה, את הידידים, משהו שיכול לקדם. זה מחשבה זריזה, מחשבה שחושבת על משהו שאפשר לפעול בו בעולם. אותו דבר דיבור. אנחנו יושבים ומדברים עכשיו פוליטיקה. פוליטיקה זה זריזות או בטלנות? בטלנות מוחלטת. למה? כי כל יום יש להם משהו אחר להגיד. מה שאתמול זה לא רלוונטי היום, מה שמחר זה מחרתיים כבר לא שווה כלום. אז מה עשית? בזבזת את הזמן שלך על מה? על כלום. זריז פירושו שהוא מסתכל על החיים בפשיטות. מה התועלת? מה יוצא? מה מרוויחים? ומתקדם הלאה. זה הפשוט, הפשוט ביום-יום, במחשבה, בדיבור ובמעשה שלו, ביום-יום. יש אדם שמשקיע להגיד מילה טובה למישהו. יש אדם שמשקיע בלתת אוכל למישהו. שני הדברים הם מאוד מאוד חשובים, שניהם מועילים. מה מהם יותר משפיע בעולם לטווח ארוך? המילה יש לה עוצמה. גם לאוכל. אבל האוכל זה עד הפעם הבאה שהאדם רעב. למילה יש משהו עמוק יותר. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים, איך אומרים, לייעל את עצמנו, אנחנו חייבים למלא את הפה שלנו באנרגיות נכונות, שיכולות לפעול איזשהו דבר בעוצמה חזקה יותר. העולם של המדע אומר טענה מאוד מעניינת. אומר, מה שבני האדם הכניסו למדע, זה מה שהם מצאו בו.
בהתאם למה שאתה הכנסת כשהתחלת לחקור, בהתאם לזה מצאת. דוגמה. אז אומרים את זה בצורה ציורית. אומר, כמה מדענים הלכו על האין סוף, על בחלל. הם הלכו בחלל. הם הולכים והם הולכים והם הולכים ומחפשים ומחפשים ומחפשים, ופתאום הם מגלים פסיעות. מישהו היה כאן. מעניין לאן הוא הלך, לאן הוא התקדם. הם מתחילים לחפש את הפסיעות, הם מגלים שזה הפסיעות של עצמם שהם פסעו לפני שעה, שעתיים. מה שהכנסת זה מה שאתה מקבל, צנועה, הצנועה הפנימית. אדם שהוא פשוט, הוא יודע שככה עובד העולם. כל אחד יש לו את המשקפיים שלו, כל אחד יש לו את המסגרת איך שהוא רואה את הדברים, ואני אגלה לכם סוד, לכל אחד הקדוש ברוך הוא מראה שיש משהו בראייה שלו. אבל אם אתה חכם, או יותר נכון פשוט, אתה יודע שגם לדרך של השני הקדוש ברוך הוא מראה את אותו הדבר. גם לעיניים של השני הקדוש ברוך הוא מראה שיש משהו בדרך שלו ובכיוון שלו ובעניין שלו. הגמרא מספרת את זה במסכת ברכות, סיפור עמוק, מעניין. היה חכם נשיא בעם ישראל, קראו לו רבן גמליאל. רבן גמליאל, היה לו ויכוח הלכתי, לא ניכנס עכשיו לפרטים כי זה לא נוגע, היה לו ויכוח הלכתי עם חכם בשם רבי יהושע. רבן גמליאל החליט שהדעה שלו צריכה להיות הקובעת. הוא התנהג בצורה מסוימת שלא הייתה לכבודו של רבי יהושע. הציבור קינה לכבודו של רבי יהושע. לא יכל להכיל את העלבון שרבן גמליאל עושה לו. החליטו שמורידים את רבן גמליאל מהנשיאות. ממנים מישהו אחר במקומו. את מי? את רבי אליעזר בן עזר, ימינו במקומו. ואז, הדבר הראשון שעשה רבי אליעזר בן עזר אחרי שהוא התמנה בתפקיד חדש, הוא פתח את הדלתות של בית המדרש. כי בזמנו של רבן גמליאל, הוא היה אומר שרק אנשים מעולים שתוכם כברם הם אלה ייכנסו לבית המדרש ללמוד. אנשים שתוכם לא ידוע שהוא כברם, שלא ייכנסו. באותו יום שהורידו את רבן גמליאל ושמו את רבי אליעזר בן עזריה, הכניסו 700 ספסלים חדשים לבית המדרש. כל כך הרבה אנשים רצו להיכנס ללמוד. רבן גמליאל קיבל חלישות הדעת. הוא אמר, אני מנעתי תורה מעם ישראל? זה לא בסדר מצידי. הראו לו בחלום הלילה דמות משל קדים לבנים ובתוכם אפר. רצו לרמוז לו שכל החבר'ה שנכנסו לבית המדרש הם לא משהו, הם לא שווים יותר מאשר אפר. תירגע. מצד שני, הוא מספרת לנו הגמרא, לא לרבן גמליאל, לנו היא מספרת, שבאותו היום שנכנסו כל כך הרבה אנשים לבית המדרש, לא הייתה בעיה שנשאלה בבית המדרש שלא מצאו לה פתרון. מה שבמשך שנים לא מצאו פתרון, באותו יום מצאו. בעיות סבוכות באו על מקומן ועל פתרונן באותו היום. אתם יודעים מה המסר? לרבן גמליאל יראו את מה שהוא רוצה לראות. ולרבי אליעזר בן עזריה יראו את מה שהוא רוצה לראות. ישנם כמה דרכים למקום. ישנם כמה דרכים לאמת. מי הוא האדם הפשוט? האדם הפשוט זה האדם שמרוב הפשיטות, התמימות, הענווה, הוא מסוגל להכיל את כל את הכל ביחד. לא יראו ככה ולי יראו ככה, יש קצת אמת בזה ויש קצת אמת בזה. זה האדם הפשוט. סיפר לי פעם הרב ישראל מאיר לאו, שכשהוא היה רב שכונה בתל אביב, הוא קיבל טלפון. זה היה בשנת 1972. קיבל טלפון, שלום, כאן מדבר דוד בן גוריון. הייתי רוצה לשוחח עם כבודו. אני לא אטריח אותך עד שדה בוקר, אני נמצא עכשיו בתל אביב. אם היית יכול לפנות לי זמן,
הייתי שמח לפגוש אותך. יש לי כמה שאלות במקרא שאני רוצה להתייעץ איתך. אומר, אני הייתי בטוח, יש הרי בכל דור יש בדחנים של הדור, הייתי בטוח שמישהו חומד לי לעצון. אז התקשר לאחיו, שהיה אחראי באחד המשרדים של הממשלה, אמר לו, תברר אם זה נכון, אומר לו, זה נכון, ישראל, אתה מוכן שאני אבוא איתך? מוכן. הלך איתו ביחד, ישבו עם בן גוריון, בן גוריון שאל את השאלה שלו, לא משנה כעת, זה מיותר לנו עכשיו, שאל את השאלה שלו, בסיום השאלה שואל אותו הרב לאו, האם אני יכול לשאול אותך גם שאלה? אז אמר לו, בבקשה, תשאל. אני מגיל 15 מסתובב עם סיפור שסיפר לי אחד מקרובי המשפחה שלי, שכשישבה פה בארץ ועדת פיל, והייתה ועדה להחליט אם אנחנו שייכים לכאן ומה הזכות שלנו לארץ ישראל, ובאותם ימים היא קיבלה עדויות, קיבלה עדויות מהערבים, קיבלה עדויות מהאוטונומים, מבריטים, מזה, קיבלה גם מיהודים עדויות. והיא, בן גוריון אז לא היה בארץ, הוא הגיע רק בסוף הוועדה, והוא נתן נאום של 3 שעות על זכותנו על ארץ ישראל. יושב ראש הוועדה שאל אותו, כבודו, איפה נולד? לבן גוריון. אז הוא אמר לו, בפולניה. אמר לו, כל העדים הערבים שהיו פה, כולם נולדו כאן. כל העדים היהודיים לא נולדו כאן. אז אולי תסביר לי על סמך מה הארץ הזאת שייכת לכם. בן גוריון הרים את התנ"ך ואמר, על סמך התנ"ך זו הארץ שלנו, זה הקושן שלנו. אז שואל הרב לאו, הסיפור הזה אני מספר אותו, הסיפור הזה אני שמעתי אותו, אני רוצה לדעת האם הוא נכון. אז בן גוריון אמר לו, אמת ויציב, זה הסיפור היה, כן. ולא רק זה, עכשיו אני גם כן מוציא את זה בספר, מודפס וזה, את כל הנאום ואת כל מה שהיה שם. אז אומר לו הרב לאו, יש לי שאלה. אם זה נכון, איך אפשר שהאנשים שגרים פה בארץ ישראל יעמדו ויגידו שהפסוק לך אתן את הארץ הזאת אמת? אלוקים נתן את הארץ הזאת לאברהם, והפסוק זכור את יום השבת לקדשו, והפסוק לא תאכל כל נבלה, זה לא רלוונטי. איך יכול להיות דבר כזה? הרי אם אנחנו נגיד זה לא רלוונטי, יגידו הם, לך אתן את הארץ, לא רלוונטי. כמו שלכם מותר לחתוך חתיכות מן התנ"ך, גם לנו מותר. אומר, בן גוריון היה אדם חכם, והראיה שהוא חכם, שהוא שתק, הוא לא ענה שום תשובה. מה פה הבעיה? הבעיה שלפעמים שדווקא אתה יותר מדי חכם, אז אתה לא אתה יכול לחיות באיזושהי סתירה פנימית. אדם שהוא פשוט לא יכול להכיל את הסתירה הזאת. אותו דבר בדיוק שנים אחרי זה, לא עם בן גוריון, עם משה דיין. האדמו"ר מצאנז קלויזנבורג בנתניה מאוד רצה אחרי מלחמת ששת הימים להגיע למערת המכפלה להתפלל, אבל הוא לא רצה להיכנס לקברי אבות דרך המסגד של הערבים. היה דרך אחרת. אבל בשביל זה הוא צריך לקבל רשות מהגנרל הגדול. הוא קרא למשה דיין אליו בכל המועד סוכות. לסוכה. דיבר איתו על דה ועל ביקש ממנו, תן לי להיכנס. אומר לו משה דיין, אני, שמה יש אגדות שבפתח הזה יש רוחות רעות. אני מפחד מהרוחות הרעות, לא רוצה להתעסק איתם. האדמו"ר מקלויזנבורג ידע שזה לא תשובה אמיתית. הוא אמר לו, עם הרוחות הרעות אני אסתדר, תן לי להיכנס. אז הוא אמר לו, אנחנו מפחדים מה יגיד העולם הערבי שאנחנו חדרנו לאוטוריטוריה כביכול שלהם. אמר לו האדמו"ר, זו תשובה נכונה, עכשיו ענית דבר נכון.
אבל אני רוצה לומר לך, שאם אתם תמשיכו בדרך הזאת של מה יאמרו, לא רק שהחלק העליון של המערה לא יישאר לכם, לא רק שהחלק התחתון של המערה לא יישאר לכם, גם החלק העליון שלה לא יישאר לכם. ואז הוא מנסה, הוא רואה שהוא לא מוכן, אז הוא מנסה בדרך אחרת. הוא אומר לו, האם אתה מאמין באלוקי ישראל? אתה מאמין באלוקים? אז משה דיין, בלי למצמץ, אומר לו, אני לא מכיר אותו, וגם אבא שלי לא הכיר אותו. אני לא מאמין בו. אז אומר לו האדמור מקלויזנבורג, ואם אני אוכיח לך שאתה מאמין, אז שדיין, הוא היה איש גאוותן, אומר, אני לא ילד קטן, כך הוא אומר לאדמור, אני לא ילד קטן, אמרתי לך שאני לא מאמין, אז אני לא מאמין. אז האדמור שינה את השיחה, ואומר לו, תגיד לי, אני שמעתי שאתה נוסע בכל העולם ונותן הרצאות סביב לעבור לארץ ישראל, לעלות לארץ ישראל. תגיד לי, בשביל מה אתה מעלה את האנשים, אמר בסגנון מעצבן בכוונה, בשביל מה אתה מעלה את האנשים למקום הזה שרק תותחים נופלים עליהם, פגזים נופלים עליהם, הם נמצאים לא בביטחון? בשביל מה אתה מעלה אותם למקום הזה בכלל? נראה לך מוסרי מה שאתה עושה? אומר לו הבן, נו, זה משה דיין, מה זאת אומרת? זו הארץ שלנו? וזכותנו לעמוד ולשמור עליה? ולהתגונן מפני המרעים? מי אמר לך שזו הארץ שלך? אז בן גוריון, אומר משה דיין, יצא מהכלים, זה כתוב במפורש בתנ"ך. אז הוא אומר לו, נו, אמרתי לך שאתה מאמין. והוא שתק. לא היה לו מה להגיד. מתברר. כן. מתברר שככל שהאדם חי עם יושר פשוט, עם עצמו, אז הוא גם כן מגיע לקיום המצוות בפשיטות, וגם הוא לא חי בסירות פנימיות עם עצמו. אבל ככל שהאדם יותר ממולח, אז הוא חי גם וגם, זה וזה נכון, גם אז התנ"ך הוא נכון, וזו זכותנו על ארץ ישראל, וגם וגם וגם, כל הדברים ביחד יכולים להיות ביחד. כששאלו את איינשטיין, מה אתה מיוחד בזה שאתה גילית את תורת היחסות, אף אחד אחר לא יכל לעלות על זה, זה כזה משהו? מה, אני אגיד לכם את האמת? גם אני חשבתי על זה הרבה זמן. למה דווקא אני גיליתי אותה? למה? מה המיוחד בי שאני גיליתי? ואז הוא אמר דבר מאוד מעניין. הוא אמר, התורת היחסות היא לא כזו עמוקה. וזה לא רק, זה לא נכון שאני דווקא הייתי צריך לגלות אותה. אבל לי יש איזשהו יתרון אחד, אתם יודעים מה? אז הוא אמר, אני דיסלקט הייתי. יש שאלות פשוטות שכל ילד שואל את עצמו בגיל 6 וגיל 7. אני, מחמת שהייתי ילד בעייתי מבחינה שכלית, לא הייתי, לא אכלתי, לא הייתי כלי לשאול את השאלות האלה בגיל 6 ו-7. שאלתי אותם בגיל 15 ו-16. רק אז המוח שלי היה בשל לשאול את השאלות הללו. ואני חושב שזו הסיבה שאני גיליתי את תורת היחס. שאלו אותו, מה הקשר? אומר, יש דברים שאנחנו עונים עליהם כשאנחנו צעירים מדי, והתשובות שלנו הן תשובות טובות לגיל של צעירים, לגיל של טל ילדות מרחף עדיין בראש. זה היה המצב. אז הם עונים, אתה עונה לעצמך תשובה, אתה עונה לעצמך בהסבר, אבל ההסבר הוא לא הסבר מלא, הוא לא הסבר עמוק. כשאני גדלתי, אז היה לי כבר מוח של אדם גדול, אז התבוננתי באותם שאלות שכל האנשים שואלים את עצמם בגיל 7 ולא חוזרים לדון בהם שוב. למה העיגול הוא ככה, ולמה המרובע הוא ככה, וכל מיני כללי פיזיקה פשוטים פשוטים יסודיים, העמקתי בתוך הדברים הפשוטים שהאחרים כבר לא חושבים עליהם, ואז גיליתי את תורת היחסות. תדעו שזה תמיד ככה. הדברים הגדולים נמצאים בעולם הפשוט. הם מתגלים לאדם שמתעמק באותם דברים פשוטים.
וזה זו סוד הפשיטות. ככל שהדבר פשוט יותר, ידוע יותר, מקובל יותר, האור האינסופי של הקדוש ברוך הוא מתגלה שם חזק יותר ועוצמתי יותר. יש לו עומק מיוחד. מה הדבר הכי גרוע שקורה לבן אדם שהוא לא פשוט? הדבר הכי גרוע שיכול להיות לבן אדם שהוא לא פשוט, שהוא טועה, והוא טועה ברמות לא נתפסות, רמות עמוקות מאוד, ואת הנעשה אין להשיב. כשהוא נמצא בעוצמה של גאווה, הוא לא מאמין שהדבר הפשוט הזה יכול לקום עליו פעם. אחד הכללים שאומרים היום בצבא זה לעולם אל תזלזל באינטליגנציה של האויב. לעולם. האדם שעומד מולך תמיד יכול לעשות שרירים, תמיד יכול להתקדם, תמיד יכול לעלות ולנצח גם כן. אנחנו באים מחג השבועות. בחג השבועות יש לנו מאכלי חלב. בחג השבועות, בערב חג השבועות, יש לנו יום שנקרא בגמרא יום תבוח. מה זה? מה זה תבוח? אומרת הגמרא, יש מזיק שהקדוש ברוך הוא ברא, והמזיק הזה נתן לו הקדוש ברוך הוא רשות להגיד לעם ישראל, או שאתם מקבלים את התורה או שאני שוחט אתכם. ועם ישראל קיבל את התורה. זה היה. אבל הגמרא מספרת לנו שזה לא רק היה. כל שנה בערב חג השבועות המזיק הזה יוצא לעולם ומסתובב. ולכן בערב הזה, בערב חג השבועות, יום לפני שבועות, השנה זה לא היה שייך כי זה היה שבת, אבל ערב שבועות, אומרים לך, אל תעשה בדיקות רפואיות, משום שהוא יכול להזיק תוך כדי הבדיקה. למשל, אל תעשה בדיקת דם, וזה נפסק להלכה. תיזהר. וזה עומד פלא, זה עומד פלא פלאות. שמתן תורה יחזור על עצמו כל שנה, זה אני מבין. שהתבוח הזה יחזור כל שנה. מי הוא בכלל? איזה זכות יש לו לחזור עוד הפעם? תמיד הדברים שחוזרים ונשנים זה הדברים של הקדושה. פתאום יש לך דבר של קליפה שיחזור על עצמו כל הזמן. וזה לא רק זה. יש כמה סיבות מדוע אנחנו אוכלים מאכלי חלב. אחת הסיבות הפחות ידועה. המלאכים כתרגו ואמרו שאנחנו לא יכולים לקבל את התורה. כי הם אמרו שהם שקרובים יותר לקדוש ברוך הוא, זכות שלהם, זכות ראשונה. מה ענה להם הקדוש ברוך הוא לפי אחת הסיבות? אתם רוצים לקבל את התורה. אתם טוענים שאתם למעלה. אתם טוענים שאתם קדושים יותר. אתם טוענים שאתם ראויים יותר. למה כשהלכתם אצל אברהם אבינו, אכלתם בשר וחלב ביחד? למה? גם חלב, גם חמאה, גם בשר, אכלתם ביחד. אם אתם כאלה ששייכים לתורה, למה לא שמרתם? מלאכים שתקו, ומאז כל שנה, לפני שאנחנו מקבלים את התורה מחדש, הם מקטרגים עוד הפעם. וכדי להוריד אותם, אנחנו אוכלים מאכלי חלב. אנחנו מנפנפים. אל תשכחו, שאתם הייתם אצל אברהם, אבינו, אתם אכלתם ביחד. אנחנו מפרידים, אתם אכלתם ביחד, וזה מוריד את הקטרוג. ואז האדם שואל את עצמו, מה קרה? מי נתן זכות למלאכים לקטרד? גמרנו, לכו הביתה. מה אתם רוצים מהחיים שלנו? קיבלנו כבר את התורה, מה אתם רוצים עכשיו? חוזר עוד הפעם, חוזר עוד הפעם, חוזר עוד הפעם. מה מתברר? וזה נקודה של אדם, של נקודת פשיטות שיש לאדם, שכשהוא חי אותה הוא רואה את הדברים נכון. הנקודה היא זה שכל פעם שכאשר הקדוש ברוך הוא נותן
כוח בעולם, הוא נותן גם כן שיהיה לך מנגד, שיהיה לך מישהו שיפריע לך. ולמה הוא נותן מישהו שיפריע? משום שהבן אדם לא יכול להתקדם בחיים שלו בלי שיהיה מישהו שמפריע לו. האדם לא מתקדם בלי הפרעות. אדם בשוויץ, אין לו הפרעות, הוא לא מתקדם. הם כבר 200 שנה לא נלחמו עם אף אחד. הם גם כן לא מוציאים, לא מדענים ולא משהו מיוחד. למה? כי אין להם מנגד. מתברר, וזה המומחיות של האדם הפשוט. האדם הפשוט מסתכל גם על המנגדים שלו, גם על אלה שעושים לו צרות, הוא מסתכל עליהם כמקדמים שלו. אני לא הייתי מתקדם בלעדיהם. אנחנו לולי המלאכים שמקטרגים, לא היינו עוזרים חלציים להתקדם. לולי הכבוד שלנו, ההפרעות שלנו, לולי מתחרים שיש לנו, לא היינו מגיעים לאותם הישגים. חוכמולוג אומר, מי הם בכלל? פשוט אומר, אבל הם עוזרים לי. בלעדיהם, אני שומר על כושר בזכותם. יש להם גם כן כוח. לכן הם חוזרים כל שנה. הם חוזרים כל שנה בגלל שהם לטובתי, הם לא לרעתי. זה ראייה אחרת. אבל זה ראייה שיכולה להביא את האדם, להתגלות אצל האדם, רק אם יש לו תנועה של פשיטות ותנועה של ענווה. הפשיטות והענווה מביאים לאדם מזל טוב. הם מביאים לאדם כוח, מתנה מלמעלה. יהודי אחד שהיה תמיד, עם הילדים שלו תמיד הוא בא בצעקות, ותמיד מתעצבן, מאבד השתונות. הוא נכנס פעם ליחידות אצל הרבי, אומר, רבי, תן לי עצה, איך אני מפסיק לצעוק על הילדים שלי בבית? אז אומר לו הרבי, שלב ראשון, תחשוב שהם לא הילדים שלך, תחשוב שהם הילדים של השכן. על הילדים של השכן אתה תצעק? לא. שלב שני, תחשוב שהם עוד יותר מהילדים של השכן, הם הילדים של הקדוש בו. לפעמים כשבן אדם שם את עצמו בצד, שם את עצמו פשוט, מי אני בכלל? הילדים שלי. מי אתה בכלל? מה אתה עשית בשבילהם? זה הכל דבר שממילא קרה. הכוח נתן לך הקדוש ברוך הוא, את הכסף נתן לך את הקדוש ברוך הוא, ההבנה וההשגה והכל זה מי איתו התברך, מי אתה? אז אם זה לא אתה, מי אתה שתצעק? מי אתה שתרביץ? אתה צריך לשים את עצמך במקום, אבל אתה מגיע לזה רק בתנועה של פשיטות, רק בתנועה של ענווה. ואני אסיים באיזשהו סיפור שממחיש את זה קצת יותר בצורה משעשעת. בית הכנסת בראש השנה, הזמן הכי מתוח זה הזמן של תקיעות שופר. תקיעת שופר זה המתח הגבוה. עומד הבעל תוקע בבית כנסת של אחד מהצדיקים הגדולים, הוא ככה עם הטלית על הפנים והשופר בפה, והוא בא לתקוע והתקיעות לא יוצאות. הוא מנסה ולא הולך, לא יוצא. ניגש אליו הצדיק שהיה שם בבית הכנסת, לחש לו באוזן, תרים את הטלית מעל הפנים, תגלה את הטלית שלך. גילה את הטלית, ניסה עוד פעם לתקוע, תקיעות חלקות, בלי שום בעיה. אחרי התפילה כולם הולכים הביתה, כמה מהתלמידים המקורבים לאדמו"ר, לא הבעל תוקע, כמה מהתלמידים המקורבים לאדמו"ר שואלים אותו, רבי, מה היה כאן? מה הסיפור? אם אני אגיד לכם משהו, אתם יודעים מה זה טלית? טלית זה מקיף קדוש. כשאדם שם על עצמו טלית, הסיטרא אחרא לא רואה אותו, כי זה יש מחיצה, קדושה, שלא יכולה לראות אותו. גם השטן היה אצלנו בבית הכנסת, הוא בא להפריע לתקיעות. הבעל תוקע שלנו שם את הטלית על הפנים שלו. הוא חיסה. הוא חיסה את הפנים. השטן לא ידע מי נמצא שם. הוא היה בטוח שזה איזה צדיק מאוד מאוד גדול, איזה מישהו מיוחד. ומה התפקיד של השטן? לבלבל את התקיעות, כדי שלא יבלבלו אותו. הרי התקיעות באו לבלבל אותו. תקיעות של מי מבלבלות אותו? תקיעות של אדם גדול מבלבלות אותו. סגרתי.
התקיעות של האדם הגדול, הם איזה אלו שמבלבלות אותו, הם מה שמוציאות אותו מהכלים. אז הוא מחכה, מחכה לראות מי זה. בינתיים הוא מפריע לתקיעות. אני פניתי לבעל תוקי, אמרתי אותו, תרים בבקשה. ברגע שהוא הרים את, את, את התלית, השטן הסתכל בפנים ואמר, זה אתה? וואלה, תתקע, תתקע, זה בסדר. אין שום בעיה. תמשיך, תמשיך. לא התכוונתי עליך, כאילו. הפשיטות לפעמים נותנת לך להתקדם הלאה. כשאתה עושה את עצמך מיוחד, אז איך אומרים, בעברית אומרים את זה היום, אתה מושך אש. תפסיק למשוך אש. אפשר להתקדם הלאה. אתה לא מיוחד, אתה לא משהו, אתה לא... אתה בן של הקדוש ברוך הוא, ויש לך את התפקיד שלך, ואתה יכול לעשות אותו. וזוהי העבודה שלנו. קיבלנו את התורה, עכשיו בתמימות ופשיטות אנחנו צריכים לקיים אותה. ואז האור אינסוף של הקדוש ברוך הוא שורה בנו. ולא בזכותנו, אלא בזכותו.